שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. האורח שלי חושב שהקואליציה יציבה והוא לא צופה בחירות בעתיד הקרוב. הוא חושב שאבו מאזן אחראי להסלמה האחרונה עם הפלסטינים, אבל מבחינתו הבעיה הגדולה היא איראן. לדעתו ידידתנו ארצות הברית חייבת להטיל עליה סנקציות ולא לוותר. ובנה של הלוחמת האידיאולוגית גאולה כהן, אב לארבעה בנים, ובמהלך מבצע צוק איתן דאג למתן בנו שלחם ברצועת עזה. בזמן המועד שיש לו, הוא מתכונן למשחק הכדורגל מול נבחרת הפרלמנט של גרמניה. נקווה שזה לא יהיה כמו הפועל מול מכבי בכדורגל או בכדורסל. שלום לסגן שר החוץ, צחי הנגבי. חסכת את הרעיון, אמרתי את הכל. זהו, הרגזתי אותך. אני, תשמע, בדיוק. לא, זה ידוע שאתה אוהד מכבי תל אביב. תמיד. טוב, אז אני מהצד השני, מהפועל תל אביב, אבל אנחנו ודאי נריב על זה אחר כך. ברשותך נפתח קצת בנושאים הפוליטיים הבוערים. תקציב המדינה, נתק בין הצדדים, נכון לפחות לזמן הקלטת הרעיון הזה. נראה לך שניתן לגשר בין הפערים? על הפערים? כן, אני פה 26 שנה ו... הצבעתי 26 פעמים בעד תקציב, או הצבעתי נגד. 26 פעמים. נגד, וואו. כשהייתי באופוזיציה. כן. אז את יודעת שבסוף התקציב מגיע להצבעה. למעשה הוא כבר עבר בממשלה ובקריאה הראשונה בכנסת. ופתאום כולם מגלים את הדברים או שחסרים או שהם רוצים, ומתחילה הדרמה והמתח והציסה, אבל אני מניח שהמכנה המשותף יימצא, וכולם יתיישרו לפיו. אתה בין היחידים, לפחות במערכת הפוליטית, בכנסת הנוכחית, שחושבים שהבחירות לא יהיו בקרוב. נכון. כשאתה אומר לא יהיו בקרוב, הממשלה הזאת, הקואליציה, הקואליציה הנוכחית, תמלא את ימיה, תשנה פניה? אני חושב שיש קונצנזוס על דבר אחד, הבחירות שאמורות להיות בנובמבר 2017, כלומר עוד 3 שנים, כנראה יהיו קודם. מהרבה טעמים, ובעיקר בגלל שיש לנו שיטה פרלמנטרית, לא נגיד את המילים הקשות, אבל... אני מותר לי לומר? כן. אוקיי, שיטה תפוקה. אוקיי, אמרנו. אני לא יכול להגיד... שלא, אתה תגיד שלא יצטטו אותך, כן, אז הנה אני אמרתי. אני יכול להגיד שהשיטה היא פגומה מיסודה, כי היא גרמה לכך שאנחנו ב-66 שנה עם הממשלה ה-33, כלומר, ממוצע של פעם בשנתיים בחירות. זה דבר מטורף מכל טעם שהוא. אז לא השתנה כלום בשיטה, ולכן גם בקדנציה הזאת אנחנו יכול מאוד להיות שנסבול מחוליי השיטה שלנו. אבל אני לא רואה שיש כרגע אינטרס לאיזשהו מרכיב מרכזי באופוזיציה ובקואליציה להגיע לבחירות, ולכן סביר שזה לא יהיה השנה. כלומר, לא ב-2014 או לא ב-2015? לא ב-2014, ונראה לי שב-2015 מאוד מוקדם לקבוע, אבל אני חושב שלפחות נגיע בערך לשנה מהיום. כלומר, אתה מעריך אם הבחירות יוקדמו לסוף 2015, תחילת 2016. טוב, זה פחות או יותר קונצנזוס שיש סביב העניין הזה. אני לא רואה שבחירות תשננה משהו באופן דרמטי ביחסי הכוחות. אין לדעת. רק נזרוק מיליארדים. מיליארדים מיותרים. נכון. אבל אנחנו, כל המריבות ביניכם, השרים, סגני השרים, חברי הכנסת, זה מיליארדים שיורדים לטמיון בגלל שאתם לא מסוגלים לדבר אחד עם השני ולהסכים על מה הם סדרי העדיפויות של מדינת ישראל. אני לא יודע למה מביטה בי, אני לא רב עם אף אחד. אתה לא רב, לא. אני מדברת עליך כמטאפורה. כנציג. בדיוק. הקואליציה הזאת היא לא הרמונית. וזו הפעם הראשונה שיש קואליציה, אני לא זוכר דבר כזה בעבר, ב-66 שנות המדינה, שבקואליציה יש לפחות 4 אנשים שהם מאמינים שהם יהיו ראש הממשלה הבא. אז זה מייצר, זה סוג של צורך לאג'נדה נבדלת ולמאבקי כוח. 3 מתוך 4 זה מהליכוד. לא, לא, אף אחד לא מהליכוד. נתניהו, פייגלין ודנון משוכנעים שהם זוכים. אז לאלה לא התכוונתי, אז זה 7. כל השאר כבר מבינים שהם כנראה לא יהיו. אבל אני מדבר על ראשי המפלגות, על יש עתיד, על התנועה, על ציפי לבני עדיין חושבת שהיא תהיה ראש ממשלה? רוצה. כן, אוקיי. ישראל ביתנו בוודאי. כן, ליברמן אתה מדבר. הבית היהודי. כן. כלומר, לא חסרים אנשים שרוצים. אמנם רק אחד יהיה, וזה ראש הממשלה נתניהו, אבל האחרים רוצים. ולכן קשה להם לשתף פעולה עם ראש הממשלה בנושאים שהם ציפור נפשם. כן, אבל אתה יודע, הקואליציה הזאת החלה באיזה חיבוקים, אחים, כולם היו אחים. אחים לנשק, אחים אני לא יודעת מה, לאחוות העמים, לשלום עלי אדמות, אתה צוחק? אבל ככה זה התחיל. בלי חרדים ובלי דתיים. לא, עם דתיים הבית היהודי.
טוב, אז לא כולם, היו לנו שני אחים, לפיד ובנט. כן, די, הם כבר לא. היתר היו יריבים לא פשוטים. היחסים בין נתניהו ובנט ידועים, היחסים בין לפיד ונתניהו ידועים. אהבה לא הייתה, אבל באמת הייתה הפתעה, ציינת אותה. כן. פתאום שתי מפלגות, שאין בהם הרבה מן המשותף, ייצרו איזה שהוא מכנה משותף, מה הוא היה, לכפות על נתניהו ממשלה בלי חרדים, ובמקרה הזה הם הצליחו מאוד אפילו. כן. ואז פתאום מסתבר להם שבאג'נדות שלהם יש שוני מהותי, והחבילה התפרקה. עכשיו, כל אחד מוצא לו אחים אחרים, אחים חורגים. אבל אני רוצה לשאול אותך, בתור מי שכבר אמרת, 26 שנים אתה מעביר תקציב, או מצביע ומתנגד לתקציב, מדוע מדינת ישראל לא מסוגלת לקבוע לה סדרי עדיפויות אמיתיים בכל הנושאים? למה כל פעם שמגיע שר, הוא פתאום מחליט שהוא עושה רפורמה, אחד עושה בתקשורת, אחד בבריאות, ואחד אני לא יודעת מה, בחברת החשמל? שרים צריכים לעשות רפורמות. אני, בכל משרד שאליו באתי, אמרתי, רגע, מה המשמעות של הדבר החדש הזה שהופקד בידיי? ונציין שהיית בשלל תפקידים, נכון, אבל, משפטים אבל ותחבורה. נכון, אבל זה אחד הדברים שחשבתי שהוא הדבר המהותי שאני צריך לעשות, כי הדברים מתנהלים כסדרם, לא צריך שר. צריך שר לאתר את התפל והעיקר, ובעיקר לבחון איפה אפשר לעשות שינויים לטובה. אז אני לא מתנגד לגישה הזאת, גם של משרד האוצר שרוצה לעשות רפורמות. אבל יש לנו באמת היום מצב תקציבי מאוד מאוד חריג. זה נדמה לי בין התקציבים כן, הבודדים. כן, אבל אתה לא עונה לשאלה הזאת, לא הייתה השאלה. למה מדינת ישראל לא קובעת לסדרי עדיפויות? סדרי עדיפויות בכל התחומים. אני כבר לא מדברת על מדיני. מדיני זה כנראה איזה, לא יודעת מה... לא יודעת, משהו שבסוף ייפול על כולנו, כי באמת לא קובעים סדרי עדיפויות, אבל בכל התחומים האחרים, שהממשלה תשב עם כל חכמי הדור, ויש פה מספיק חכמים, ותקבע מה היא עושה בשנה הזאת, ואם אתה שר משפטים, תדחה את הרפורמה שלך, עד שיעשו את הרפורמות היותר חשובות. אז היום כנראה אנחנו במצב שאנחנו לא מסכימים לכל דבר. לא, כנראה. שאם אנחנו נוסעים בכבישי הארץ, אנחנו רואים דרמה שלוקחת כבר הרבה הרבה שנים. כי הממשלה, זה לא רק משרד התחבורה, ושר התחבורה עושה עבודה מדהימה, אבל הממשלה כממשלה כבר okay. לפני שנים, החליטה שההשקעה הכי דרמטית שמדינת ישראל צריכה לצורך העצמת הכלכלה שלה והזנקת הצמיחה וסגירת פערים חברתיים מהפריפריה למרכז, זה השקעה בתשתיות. רואים את זה בכל מקום. זאת אומרת שיש סדרי עדיפויות. נכון. אתה אומר שזה, אוקיי, יכול להיות שאני לא חיה במדינה הזאת, אבל מילא. את לא בכבישים? לא, אני בכבישים, אבל אתה יודע, כמה זמן לוקח לעשות רכבת מתל אביב לירושלים? כמה זמן לוקח לעשות רכבת תחתית בתל אביב? אני הייתי ככתבת, זה אותו דבר. אני זוכר ששאלו כמה זמן יהיה רכבת בירושלים. בסוף יש רכבת. עוד אין. רכבת קלה בירושלים יש. רכבת קלה בירושלים. אני ואת לא נוסעים בה, אבל יש אנשים שנוסעים. כן, אני עוד לא נסעתי בה. אני רק הייתי בתוואי שלה, איפה שזורקים אבנים, אתה יודע. ועכשיו יש גם את עוד, מה שנקרא, פגז קומפוט, כמו שהגששים אוהבים לומר. זה חוק הלאום. אתה תומך בו? חוק הלאום טרם הגיע לכנסת, אז אני לא יכול להציג את עצמי כבקי בכל נוסחה, אבל אני מאמין שיש בו היגיון. הוא בא לאזן בין ה... ניסיונות לפעמים למשוך לכיוון מדינה יהודית, לפעמים לכיוון מדינה דמוקרטית, ונוצרו במהלך השנים כמה וכמה כנראה אי הבנות לגבי האיזונים הראויים, וזה מה שראש הממשלה ומי שהיום מובילים את הוועדת שרים לחקיקה היו רוצים לקדם. אני מניח שיש בו גם כמה וכמה בעיות, ראיתי כאלה שטענו שיש בו משום אפליה של ערבים. לא אני, משום, יש אז, בו. אז את הטענות האלה צריך להתמודד איתם. כן. כי אני לא חושב ש... יוזמי החוק רצו במקביל גם להכניס מתח בינינו לבין הערבים. כשבודקים חלק מאלו שחתומים על החוק, אתה מתחיל להבין למה. עלולה להיות בו אפליה כנגד המיעוט הערבי, הדרוזים וכו'. אז אני מקווה שלא, ואני חושב שכשיגיע לכנסת נוכל לאזן את אותם איזונים שכרגע הממשלה עוסקת בהם. כן, אני חושבת שהחוק הזה במידה מסוימת, או במידה רבה, הוא יכול להיות מיותר, כי אף אחד לא צריך להגדיר בשבילנו שאנחנו מדינתו של העם היהודי. אנחנו הגדרנו את זה בעצם העובדה שאנחנו פה. אמא שלך נולדה פה, לדעתי גם סבא וסבתא שלך. אמא שלי נולדה פה וגם סבתא שלי וסבתא רבתא שלי. כלומר, אנחנו לא צריכים שיגידו לנו שזו מדינתו של העם היהודי.
וזה רק, אתה יודע, זה איכשהו... אני לא, לא מכיר את החוק לכל גווניו. אוקיי. אבל אתה תתמוך בו. שיגיע בכנסת, אנחנו נתעסק בו. לסיום, לפני שאנחנו עוברים לחלק היותר אישי, המאבק הזה, אתה היית יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, ישבת בקבינטים ביטחוניים, לדעתי בחלק מתפקידיך, כשר משפטים לדעתי היית שם. המאבק הזה בין הרמטכ"ל לראש השב"כ, הוא פוגע בביטחון המדינה? הוא בלתי מקובל, הוא מאוד מקומם. אני שמח שראש הממשלה לקח את תפקיד הגננת וניסה ליישר את הדורים, אבל הוא לא היה צריך לפרוס מלכתחילה. אני לא חושב שהיו בעבר מראות כאלה, שאנשים בשבק בשידור ישיר, בתוכנית יוקרתית, למעשה פוגעים בצהל ללא סיבה. וגם אם יש סיבה, זה לא המקום בתוכנית פומבית. יש מספיק פורומים כדי להסתייג ממהלכים כאלה ואחרים של זרועות ביטחון אחרות, אבל גם מכתב הרמטכ"ל. בעיניי לא היה לו שום הצדקה שהוא מגיע לעמודים הראשונים בתקשורת. כן. אם הרמטכ"ל מתקומם והוא רוצה לפנות לראש הממשלה, הוא יכול לעשות את זה בכתב או בעל פה, לא דרך התקשורת. זאת אומרת, יש מקומות ללבן את הסוגיה הזאת. זה דבר שאי אפשר לעבור עליו לסדר היום, וטוב שהוא מסתיים באיזושהי שיחת פיוס, אבל היא כשלעצמה מעיבה מאוד על המצב הזה. זה הדבר שאם הייתי יו"ר ועדת חוץ וביטחון, הייתי פועל בצורה יותר מיליטנטית כדי שהדבר הזה לא יחזור. לפני המינוי שלך לסגן שר החוץ, היית חבר ועדת חוץ וביטחון? כן. אז זה היה בתקופה של מבצע צוק איתן עדיין? לא, אני מוניתי כבר... לפני מבצע צוק איתן. אז אתה לא היית בסוד, אתה לא יודע מה הובא בפני ועדת חוץ וביטחון? אני לא יודע. כי הם בודקים את זה עכשיו. נכון. תראה, לאורך התקופה היו שמועות שהשב"כ טוען כך והצבא טוען אחרת. היו שמועות. כן, דרך אגב זה לא חדש, זה באופן טבעי, ארגוני מודיעין יש להם את ההדגשים שלהם והזוויות שלהם, אבל זה לא דבר שיש לו הצדקה, שהוא נפרס בהתארטלות פומבית כזאת עד כדי פגיעה. אני לא יודע אם בביטחון המדינה, אבל בוודאי במערכת האמון בין האנשים שעוסקים בביטחון המדינה. אני אגיד לך איפה לדעתי זה פוגע בביטחון המדינה, כי אותם הורים שהילדים שלהם נפלו במבצע צוק איתן, באים היום ובצדק אומרים, אם ידעתם על המנהרות, אם ידעתם על הסכנה, אם ידעתם על ההתראה, למה שלחתם את הילדים שלנו? עכשיו הבן שלך הקטן הוא בן 10, ואצלך זה לא יקרה. אבל הורים אחרים אומרים, רגע, למה שנשלח לשירות צבאי משמעותי? הבן שלי... זה פוגע, זו הפגיעה הקשה בעיניי ביותר בביטחון המדינה. נתחיל בכך, הבן שלי בן 10, אני מקווה שלא, אבל הבן שלי היה בת מלחמה. אני יודעת. והוא נלחם בצנחנים, ואני כהורה יכול לומר לך ש... במקרה אני לא רק הורה שקורא עיתונים, אלא גם מודע להקשרים הביטחוניים. לא הייתה שום התראה למלחמה. וזה דבר שאין בו שמץ של בסיס. מה שכן היה, זה שהייתה ידיעה ודאית מגורמי המודיעין, גם השב"כ, גם אמ"ן, על כך שיש כוונה לתקוף מתוך מנהרת תקיפה מסוימת, ואנחנו יודעים שהדבר סוכל. בכרם שלום. בכרם שלום. נושא המנהרות, גם הוא היה ידוע לאורך שנים. גלעד שליט נחטף באמצעות שימוש במנהרת תקופה כזאת, תקיפה כזאת ב-2006. כמדומני. כך שהפתעות בהקשר הזה לא היו, ולכן ההורים אין להם שום עילה לתחושה של איזושהי תסכול. איראן, בראש מעייניך, אתה גם בפתיח, אני הדגשתי את זה שאוקיי, הפלסטינים, ההתקוממות, יירגעו, יסתדרו, אולי או לא יהיה הסכם. האיראנים זאת הבעיה מבחינתך, למה? לא רק מבחינתי, אני מקווה שמבחינת העולם כולו. לא, אבל כרגע אתה יושב פה. אני יושב, אני מייצג את עמדתי בלבד. כן. הנושא של השגת נשק להשמדת המונים על ידי משטר פנאטי, פנדמנטליסטי, קנאי, תמיד היה לנגד עיני ישראל כאיום החמור ביותר. וכשהיינו צריכים לפעול בעיראק, בגין עשה את מה שצריך. כשלפי פרסומים זרים היה בסוריה קור, הקור הזה הושמד. ומזה שנים ישראל הובילה את המאבק הבינלאומי. אבל יש עליהם סנקציות. סליחה, את ההתראה הבינלאומית. ופיקוח. והעולם הולך למשא ומתן, שאמור להסתיים אוטוטו ב-24 בנובמבר. בחודש נובמבר, חשבתי חודש דצמבר. עוד שבועיים פחות. ואנחנו מאוד מודאגים, כי אנחנו ראינו איך העולם מתקפל שוב ושוב. והאומנים במשא ומתן, אלופי ואומני הבזאר, זה האיראנים. ואנחנו מתקרבים ליום שלצערי אנחנו נעמוד בפני תבוסה מוסרית של העולם, שהם מסכימים להשארת אורניום במדינת טרור קנאית.
ייפסק הפיקוח ב-21 בנובמבר, ייפסק הפיקוח על איראן? לא. זה מה שאתה אומר? לא, אני, ב-24 בנובמבר, okay. אני לא יודע אם יושג הסכם, אבל בשלב כזה או אחר יושג הסכם, גם אם לא ב-24 בנובמבר, בעוד חודש, בעוד חודשיים, בהמשך. אוקיי. כפי שאנחנו מפרשים כרגע את ההסכמות, הסכמות הביניים שכבר נחתמו על ידי המעצמות, הן עתידות לתת לגיטימציה לאיראן להשאיר אורניום על אדמתה. לא ניכנס להסברים הטכנולוגיים, אני רק אגיד שהשורה התחתונה היא שאיראן, שהייתה אמורה לפרק את תוכנית הגרעין שלה כנגד משטר הסנקציות, הולך להיות דבר הפוך. משטר הסנקציות ישחק אולי לאורך השנים זה כבר ודאי הדבר הזה? זאת הערכה. זאת הערכה שלך. שלי. Mm-hmm. ותוכנית הגרעין לא. אולי תהיה באיזה הקפאה. טוב, היית בארצות הברית. הייתי לא פעם ארצות הברית. אוקיי, היית גם באחרונה, דיברת איתה, נפגשת עם ראשי הממשל. קודם כל, מי שמנהל את העולם, עם כל הכבוד לי, זה אובמה. אני יכול להיפגש עם המקבילי, ואני לא מגיע לאובמה. אבל ראש הממשלה נפגש עם אובמה לא פעם ולא פעמיים. ואני לא חש שמהפגישות האלה העמדה הישראלית מתקבלת. כנראה שהעמדה האמריקאית נותרה בעינה, הם מאמינים בדיפלומטיה. אבל אנחנו מאוד סקפטיים לגבי האפקטיביות של אותה דיפלומטיה. אולי זה קשור גם לחוסר היעדר וחוסר הכימיה בין ראש הממשלה לבין הנשיא אובמה. לא. אתה יודע, לפעמים לא. דברים כאלה נורא משפיעים על החלטות. לא, זה קשור לאינטרסים האמריקאים. מה האינטרסים שלהם? שיהיה נשק אטומי בידי איראן? האינטרסים האמריקאים זה לא להיקלע כרגע לאימות עם איראן. זה לא להחריף את הסנקציות מתוך תחושה שמה האיראנים יעמדו במרים וארצות הברית תיגרר למערכה נוספת. התפיסה האידיאולוגית של אובמה הייתה לצאת מאיראק, לצאת מאפגניסטן. הוא נאלט קצת לעשות משהו בסוריה, לאיים. זה לא בוצע, אבל העניין של הנשק הכימי דווקא היה מוצלח. כרגע הוא מנהל את המערכה הבינלאומית נגד דאעש, בלי מה שהם קוראים boots on the ground. בלי להיות נוכחות בקרקע, כן. הוא לא רוצה, לדעתי, להגיע לאימות כזה עם איראן. וכנראה לא נצליח להכריח אותו. אז אתה צופה, אתה לפחות מבחינה זו אתה לא אופטימי כל כך, אז, אבל ימים יגידו, אולי, אולי, אתה יודע. אני לא אופטימי לגבי הם אומרים שהם רוצים לעשות את זה ההיגיון של ההסדר הדיפלומטי, אבל אני אופטימי לגבי זה שאנחנו, אם נשאר לבדנו, אנחנו תמיד יודעים מה לעשות. זו הבטחה. זאת אמונה. זאת אמונה, וגם הבטחה, אתה יודע, כל הזמן אומרים לנו את זה. בוא נדבר קצת עליך. אני, אתה יודע, שהכנתי את התוכנית, פתאום הסתבר לי שהילד, ההוא מהאנדרטה בימית, כבר בן 57, ילד גדול. למחוק את זה, למחוק את זה מה... לא מוחקים ולא כלום, אתה יודע, בעיה. אתה יותר מבוגר מהגיל של אובמה, כשהוא יפרוש מלהיות נשיא כבר אחרי שתי קדנציות. כמו שאת יודעת, החשוב זה שאדם הוא צעיר ברוחו. זה גם נכון. אתה מתכנן להתמודד על ראשות הליכוד? לא בסיבובים הנראים לעין. מה זה נראים לעין? כלומר, עד באיזה גיל כן? זה לא קשור לגיל, זה קשור לקונסטלציה פוליטית. כלומר, מול נתניהו אתה לא מתמודד. אם נתניהו מודיע מחר שהוא, הספיקו לו 3 קדנציות, אתה תהיה שם בקו המרוץ. אחרי נתניהו. אם נתניהו בבחירות, בפריימריז הקרובים, לפתע מודיע. נתניהו בעוד חודשיים מתמודד שוב. אם הוא מודיע שלא, אתה שם? לא. גם לא? לא. רק בפעם הבאה, כלומר בעוד 3 או 4, 5, לך תדע מתי יהיו בחירות. יש הרבה טעויות שעשיתי, טעות אחת עוד לא עשיתי. זה להכריז על מועמדות מוקדם מדי. אוקיי. זה אני לא מתכוון לעשות היום. אבל זה כן חלום. כלומר, זה כן משהו שאתה רוצה. אני רוצה להיות שר בממשלה הבאה, זה הדבר שחשוב לי. זה גם הדבר הריאלי. פחות בשליטתי, אבל הייתי זה הרבה... בהנחה שהליכוד ירכיב את הממשלה הבאה? אוקיי. אם יש מפלגה אחרת שתציע אליי... אין בעיה. לא, אתה לא תעבור, לא תעזוב שוב את הליכוד, לדעתי. גמרנו. אני לא אעשה מכרז לתפקיד. אבל בכל מקרה, אני מניח שהליכוד ירכיב את הממשלה הבאה. אוקיי. וזה דבר שחסר לי. הייתי הרבה שנים שר, בהרבה משרדים, כמו שציינת. אני נהנה מאוד בתפקידי במשרד החוץ, אבל לא... חייבים להגיד את זה, לא טוב להסתכסך עם ליברמן. אבל לא טוב סגן שר כשר, בהרבה טעמים. ואם יש, לא יודע אם חלום, זה מוגזם. החלום שלי זה שמכבי תל אביב יזכו באליפות שלישית רצופה. תכף נגיע לזה, אוקיי. אבל הרצון שלי, או היעד הפוליטי המעשי שלי, זה לשוב לממשלה, כשזה יתאפשר. אבל איזה תפקיד שאלתי? אין מלאכה שלא מכבדת את בעליה. Opa. אני הייתי כבר שר לאיכות הסביבה ושר משפטים, ושר לביטחון הפנים, ושר תחבורה, ושר בריאות, אז כל משרד שיציע לי יש הרבה מה לעשות. בכל תפקיד יש מה לעשות. אב לארבעה. זה נכון. אחד מהם אפילו הלך לצנחנים בעקבותיך, מתן.
ואחד למודיעין, ואחד לגולני, נכון? גולני או גבעתי? שלושה אנשים עשו את המקסימום שאפשר למען המדינה. כן, אוקיי, ככה אתה מגדיר את זה, יפה. אחד היה קצין בקבע, והשניים היו ביחידות מתנדבות, מיוחדות, ועשו את מה שצריך. ואתה הבן של גאולה כהן, איך אפשר? הלוחמת האגדית, האידיאולוגית מאוד. נכון, אני חושב שאחרי שהיא התוותה את הדרך והיא לחמה בבריטים, הם כבר בריטים, אז היינו צריכים להיות ביחידות רגילות, ולא במחתרת. אבל אתה יודע, לא קל להיות הבן של גאולה כהן. הלבה הרותחת, האש והגופרית, לא, זה נהדר. זה נפלא, כן. אני לא בוחן את זה אף פעם במושגים של קל וקשה. קשה זה לא היה, זה היה מאוד מיוחד, זה עדיין מיוחד. כן. מבת 89. עד 120. עדיין עם המון אנרגיות ו... והיא הייתה קצת חולה, היא שברה את עצם הירך, אז תקופה מסיימת היא הייתה ככה בדאון, ואחרי כמה זמן שראיתי, היא התחילה לנזוף בי על פעילות הממשלה. הבנת שהיא בסדר. זה כמה שבועות, אז אמרתי, אמא, עכשיו אני מבין, חזרת במלוא העוצמה, כל יום תנזפי בי, אני אראה שאת בריאה ואת בסדר. אבל גם, אתה יודע, גם החיים בבית היו באיזשהו מקום, הייתה איזושהי עננה, אחיך יאיר. בוא תספר לנו עליו. הרבה זמן זה היה... לא סוד, כי זה לא היה סוד, אבל הרבה זמן לא דיברתם על זה, לא אמא ולא אתה. אחי יאיר נפטר בגיל מאוד צעיר יחסית, הוא היה אוטיסט, וכמובן אני הייתי ילד קטן, הוא נפטר כשאני הייתי כמה שבועות בצבא, הוא היה בן 20, אז עוד לא ידעו איך לטפל באוטיסטים, והיה במוסד, ויום אחד הודיעו לי אמי שהוא נפטר, וממש זה שבר כמובן את ליבה. ומרחף, כמו שציינת, בכל חיינו, האח שלא זכה להגשים את זה. הוא יאיר, כמו כל אנשי המחתרת, הם קראו לבנים שלהם על שם מפקד המחתרת הנערץ, יאיר שטרן. ואתה זוכר את השנים הראשונות שחייתם יחד בבית לפני שתספר לי? זה לא נושא שאנחנו מדברים עליו בעריכות, אבל בהחלט אני... נהייתי מודע לסיפור האוטיזם כתוצאה מהעניין המשפחתי. וכשהייתי שר בריאות, הזדמן לי לנסות ולסייע ככל שניתן לעלות ולארגונים האחרים שבאמת עושים לכת קודש. ואתה סיפרת לי בעבר, אולי לא בטלוויזיה, אבל דיברנו על זה, וגם אמא סיפרה על הנסיעות, הוא היה, הוא היה במוסד, בערי ירושלים. היה במוסד איתנים. איתנים. את הנסיעה יחד איתו במכונית. כן, לא היה פשוט. הוא... אז גם לא היו חגורות בטיחות, וזה כבר, זה לא המכוניות של היום. בכל מקרה, הנסיעות האלה היו קשות, כי הוא היה... אי אפשר לשלוט בו תוך כדי הנסיעה, הוא היה בכל, בכל אזור ה... בסדר, זה מאחורינו, לצערנו. מה למדת מאימא? כאילו, מה הצדה לדרך שהיא נתנה לך? על זה אני יכול לכתוב ספרים, קשה לסכם את זה בכמה מילים. אבל אמא היא באמת הזן שעד היום, והיא כבר למעלה מ-20 שנה לא בכנסת, ואין יום שאני לא רואה אנשים שאומרים לי, מה שלמה אמא שלך? והיא חסרה לנו, וכשאני שואל למה, אומרים, כי זה לא משנה שלא הסכמנו איתה, זה לא משנה שלפעמים היינו בצד השני של המתרס, כל כולה הייתה אהבת ארץ ישראל, אהבת עם ישראל. בלי שום חשבונות אישיים, בלי שום אג'נדה מפלגתית, עסקנית, אופורטוניסטית. וזה מה שכל כך הרבה אנשים מתגעגעים אליו. זה היום נמצא פחות בחיים הציבוריים. אתה הצלחת קצת לשכנע אותה שאולי פתרון שתי המדינות הוא פתרון שניתן להשיג, או שהיא עדיין ארץ ישראל השלמה, זו שלנו, זו גם כן? ניסיתי או הפסקתי בערך בגיל 4 לנסות לשכנע אותה, כי אמא שלי, כמו שאת יודעת, היא... קורצה לא מהחומרים של הסכמה לפשרות. יש לה השקפת עולם מעוצבת, בלתי מתפשרת, וטוב שלא נשכח תמיד מאיפה אנחנו באים. שיש איזה מצפן כזה שהוא לא זז, הוא תמיד יודע להורות את הכיוון. גם אם אנחנו הולכים אל מול הקיר. אני רוצה, מצאנו איזה כמה תמונות באינטרנט שאני רוצה להראות לך אותן. בוא תעלו לנו את התמונה הראשונה בבקשה. מיד מעלים, ויש עוד תמונה שלו עומד בשער כמדומני שמצאנו.
לא, אז יש, ראיתי עוד תמונה באינטרנט שאתה עומד בשער. כן. אז כדורגל זה המשחק שלך, ומכבי תל אביב זו הקבוצה? אמרנו, הזכרנו הרבה תפקידים שמילאתי, אבל אם יש הישג פרלמנטרי אחד שאני לא יכול לשכוח אותו, זה שאני זכיתי להדיח את יוסי שריד מתפקידו כשוער נבחרת הכנסת. וזה כבר בקדנציה הראשונה שלי, לפני למעלה מ-20 שנה. מאז אני שומר בקנאות על התפקיד הזה, וכמו שציין בפתיח, בשנה הקרובה אנחנו נציין 50 שנות יחסים דיפלומטיים בין ישראל לגרמניה, וגולת הכותרת של האירועים, מלבד ביקור נשיא גרמניה ודברים חשובים אחרים, זה מפגש של שתי קבוצות הכדורגל של הכנסת, של הפרלמנט, מול הפרלמנט הגרמני. בונדסטאג מול כנסת. ביקשתי מהם רק דבר אחד, רחמים. ראינו 7-1 נגד ברזיל, מה שהם עשו. אני מקווה שהשחקני הפרלמנט שלהם פחות טובים. מי המאמן שלכם? אנחנו נבחר מאמן. אה, עוד אין לכם. הבעיה שלנו... מי איתך בקבוצה? זהו, הבעיה... הנה, תראה אותך, עם משקפי שמש עומד בשער. היה... כאילו, זה ממש... היה שמש. זה יצחיק אותי לאללה, שאני רואה שוער עם משקפי שמש. טוב. צריך לשמור על העיניים. צריך לשמור על העיניים. לשמור על השער. כן, כן, כן. אבל, מי, אז מי איתך בנבחרת? הבעיה שלי זה שהשחקנים הטובים באמת עזבו. אפילו... יוחנן פלסנר. גדעון סער היה משחק, פשעתו אהוד אולמרט היה משחק. אין דור המשך, אני צריך לשכנע 5 מחברי, אבל יש כמה שמסוגלים... אז רק 5 נמוד, זה קט רגל. קט רגל. זה אפילו לא כדורגל. רוב השחקנים שלנו הם קורסים כבר באימון המכין. כן. אבל יש לנו כמה, דווקא מהחבר של יש עתיד, יש חבר'ה טובים, וגם יש בחור מחמד עמר, שהוא בלם איתן, ונקווה שנשכנע את איתן כבל לחזור למשחק, ויהיה לנו קיצור, אנחנו נבנה נבחרת של קואליציה אופוזיציה. אוקיי, ויש עוד תמונה אחת שתעלה בך, תזכיר לך נשכחות. וואה, כן. אתה שם מאחור עם איזו עפודה אפורה, אבל זה אתה, ויצחק שמיר. כן, זה ביקור ברפאל. לדעתי, כשהייתי מנהל לשכת ראש הממשלה, זה אומר שזה לפני שנבחרתי לכנסת, זה בטח 86, כמעט 30 שנה. שמיר בעמידת הקרב שלו, שומע דיווחים על הטילים של פעם, שכנראה היום הם מאוד פרימיטיביים. זה, אני זכיתי לבקר ברפאל כמה פעמים כיו"ר ועדת חוץ וביטחון, ותמיד הראו לי את התמונה הזאת, אז אני... יש געגועים לאנשים האלה, אליו, אתה יודע, ליצחק שמיר היה... לרבין, ליצחק שמיר. סלע איתן, צוק איתן של מאבק על ארץ ישראל. זה כמובן את אריאל שרון, שגם איתו אתה עבדת באופן מאוד הדוק. אולמרט, צר לך על מה שקורה עכשיו עם כל הקלטות? עדיין. לא רק הלטות, אולמרט נמצא בטרגדיה הכי קשה שאדם יכול, בחיים הציבוריים כמובן, כי יש טרגדיות אחרות קשות יותר, של שכול ושל מחלות וכו', אבל הקרב הציבורי שהוא מנהל הוא כמובן לא פשוט. אני רק מאחל לו שיהיה חזק, כי להשפיע על תוצאות הקרב אני לא יכול, רק לקוות שהוא יעמוד. אז ככה, בוא נשאל אותך כמה שאלות כאלה קצרות לסיום. נתניהו או דנון? זו שאלה רטורית. שאלה הבאה, אתה אומר. שאלה הבאה, תעברי הלאה. אופטימי או פסימי? אני למדתי שפסימי זה אופטימי עם ניסיון. יפה. אהבתי. כן, אבל אני תמיד אופטימי. תמיד אופטימי. מהלך משנה חיים מבחינתך? הכניסה לחיים הציבוריים. אני לא חשבתי לרגע ששם אני אהיה. הכיוונים שטיפחתי עליהם חלומות היו אחרים. אבל ביום מסוים בארצות הברית, שפתחתי עיתון וראיתי שמדינת ישראל ויתרה על כל סיני ועוקרת היישובים ומסכימה לאוטונומיה פלסטינית באותו יום, הפסקתי טיול ארוך בארצות הברית, חזרתי לארץ. זה היה ב-18 בספטמבר 1978, 5:20 בבוקר. אז אני קיבלתי את העיתון, כי הייתי באיזה תחנה דלק ומילאתי דלק. עזבתי את החברים שלי, הם המשיכו ליוסמיטי פארק, ואני באתי לארץ, וזה שינה לי את החיים. אז אולי גם איזו מחווה רומנטית שאתה יכול לזכור מול אשתך, רנדי, או אחר, אותה הכרת על האנדרטה בימית. אני לא רוצה להרוס את המיתוס, אבל לא. אבל היא הצטרפה איתי לאנדרטה אחרי שהיינו כבר חברים כמה שנים. ו... אז מחווה רומנטית? לחמה איתי על האנדרטה, ואני... מחווה רומנטית, אני מתעקשת.
אתה מסרב, אתה מסרב. כנראה לא דיברת אף פעם עם אשתי, אז היא כנראה הייתה אומרת לך שהיא נשואה לאדם שהוא לא בדיוק הכי רומנטי בעולם. אוי, אז אתה חייב לשנות את זה. עוד לא מאוחר, אתה רק בן 57. אפשר ללמד אותי איך, אני אשמח. אני אתן לך אחר כך כמה טיפים. אני מאוד מודה לך שבאת לתוכנית. תודה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי, לפעם להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. אז באמת אין שום דבר פרח, משהו, איך הצעת על הנישואים? כל מתנה שהייתי קונה לה, זה תמיד או שלא התאים לה, או שכבר היה לה, או שלא הבינה בכלל למה חשבתי שזה מתנה.